שמחים, כי למה הם רבים? אבל שהוא אומר את הדבר, והוא אומר את ההפך שלו. אבל במהות, זה אותו דבר, אבל מי חושב שזה אותו דבר? תראה, מלחמות יש בין אדם לחברו, ובין האדם לעצמו. נגיד, מבקשים מישהו לעשות שלום, כשהוא עם עצמו לא הצליח לעשות שלום. איך אתה רוצה שעושה שלום איתך? עכשיו, איך עושים שלום באופן עקרוני? ברמה האסטרטגית, איך עושים שלום? קודם כל, לוקחים את שני הצדדים, בוא תגיד מה אתה רוצה, בוא תגיד מה אתה רוצה. עכשיו, מבקשים הם לדרג את המחויב האפשרי. מה הכי מחויב לך? מה הכי מחויב לך? קודם כל, יכול להיות שיתברר שאפשר שהמחויבים שלו לא נוגדים את המחויבים שלו, ואולי אפשר לעשות איזה התאמה, סוג של פשרה כזאת באמצע. אבל בוא נניח שיתברר, מחויב לי שהוא ימות, והוא מחויב לי שהוא ימות, או אני או הוא. הוא אומר, תלוי בעוצמת השנאה. הוא אומר, מחויב לי שככה, הוא אומר, אני מחויב לי את ההפך. עכשיו, שואלים את הבן אדם, את כל אחד מהצדדים, מה מחויב לך יותר? לקבל את הרצון שלך, או לעשות איתו שלום? אז יש שני מצבים, יש בהם שאני תראה, אני מחויב לי הרצון שלי. מבחינתי אני מוכן להיות במלחמה, מוכן לי הרצון שלי. זה בן אדם, אין מה לדבר איתו, זה מה שהוא רוצה, זה מה שהוא רוצה. הוא לקח את הצורה, אמר, היא מחויבת, מוכן למות למענה, אין מה לעשות. אבל אם בן אדם אומר, לא, אני מוכן ורוצה שלום, אבל תסביר לי איך להתמודד עם המחויב. יש בן אדם שאומר, אני רוצה לעשות איתו שלום, אבל יש לי רצונות, אני לא יודע מה לעשות עם הרצונות שלי. הוא אומר, אוקיי, אתה רוצה לעשות שלום, בוא נשתמש בזה כמינוף לטפל ברצונות. לוקחים את הרצון המחויב, ומה שעושים, מה עושים? שואלים למה, למה אתה רוצה את זה? דוגמה, נגיד, הפלסטינים אומרים, אנחנו רוצים זכות השיבה. ישראלים אומרים, לא תהיה זכות השיבה. נגיד, אוקיי, אתם רוצים שלום? כן. בוא נגיד שכן. אוקיי, למה אתם רוצים זכות השיבה? כי. סיבות. עכשיו, עצם יש שחלת עליו בסיבות, כבר התחילו להיות אלטרנטיבות איך להשיג את אותו, את אותו תועלות של זכות השיבה בלי זכות השיבה ברמת הצורה. יש, אני רוצה את זכות השיבה כמחויב. בצורה ספציפית, יש. למה אתה רוצה את זכות השיבה? אתה נכנס למהות. אבל את המהות הזאת אתה יכול להשיג בעוד צורות. זה לא חייב להיות זכות השיבה, אין בעיה. מה, בשביל מה אתה רוצה זכות השיבה? כי אתה מרגיש מקופח, כי משהו, אין בעיה. אני אתן לך את זה באלטרנטיבה נוספת. אותו דבר הפוך. אתה לא מוכן שהוא ישוב. למה אתה לא מוכן שהוא ישוב? כי אני מפחד ש... אוקיי, אפשר לפתור את זה בכל מיני דרכים כאלה ואחרות. ככל שהבן אדם נאחז, ככל שהדעות נאחזות יותר בצורה החיצונית, ככה יש פחות סיכוי לעשות ביניהם שלום. המטרה שלי לצורך העניין, זה לקחת את הצורה ולהפוך אותה למהות, לגלות את המהות שלה, ואז נהיה שלום. עכשיו, בא לבן אדם, נגיד, דוגמה, כל מי שבא אליי, הוא רוצה שאני אעזור לעשות שלום עם עצמו, למה? יש לו רצון לא פתור, משהו, קונפליקט. אז מה, נזמור לו, למה אתה רוצה? למה הפוך? למה פה? למה שם? ואז הוא מגלה את המהות, וואלה, סבבה לי, גם ככה, אני אין בעיה. זה כל הסיפור. אתה הבנת? מה הבנת? תסביר. ברמת הנוסחה, מה הבנת? שמידה ואתה מגלה את המהות של הרצונות של שני הצדדים, אז כל הרגיש עליהם צורה אחרת, ואז אותה מהות תפנותית. עכשיו בוא נוסיף, בוא נחדד את מה שהוא אמר. הוא אמר, במידה ואתה מגלה את המהות של הרצון של שני הצדדים. אז יש אנשים שאפשר לומר, במידה ואתה מגלה, אבל יש אנשים שיודעים את המהות של שני הרצונות, והם רק צריכים לעזור לך לגלות. שבא אליי לצורך בן אדם, אני יודע את המהות של הרצון שלו, עכשיו רק צריך לגרום לו לגלות, זה לא אם אתה מגלה. תמיד אתה מגלה. אם בן אדם מגלה, שאם אתה עושה. כן, אבל להגיד, יש שאומרים למישהו, תעשה שלום ביניהם. אז אתה לא, איך אני מסתדר איתם? איך אני מתחיל, למה אתה רוצה, אבל זה הפוך, אז... אבל אני לצורך העניין, כבר יודע מראש מה הוא רוצה בסוף, מה הוא רוצה בסוף, אני יודע מראש את כל הסיפור, אני אפילו יודע איך למה הם רוצים את זה ולא משהו אחר. מבין את הסיבוכיות שבעניין, יש פתרונות, כוחות, סיפורים. עכשיו רק צריך לגרום להם לראות את הפתרון. כשאני שואל מישהו, למה אתה רוצה? זה כדי לגרום לו לראות את התשובה. לא באמת משנה, אני יודע את התשובה, התשובה ידועה למה הוא רוצה, אבל צריך רק לגרום לו לראות את הפתרון. אז מה היית מציע לעשות כדי לעשות שלום בינינו לבין? אני מציע לך באופן אישי
וזו הצעה מדויקת, לעשות שלום עם עצמך, לבדוק איפה בתוכך יש קונפליקטים, ולעשות שם שלום, כי זה בדיוק אותו פתרון. בלי שאני, בלי שאתה, תעשה שלום עם עצמך, חבל על הזמן שנספר פה איך לעשות שלום עם החמאס. אם אתה רוצה תשובה אמיתית, אם אתה רוצה שנסתם, נגיד לך, טוב, תן להם, אל תתן להם כל מיני קשקושים. הכי טוב, או להרוג אותם, או להרוג את עצמך, תמיד יישאר אחד בסוף, אז לא, זה השאלה, זה איך חוסכים, מה יקרה אם שניכם תשארו פצועים? אז לא תצטרכו עזרה אחד מהשני בשביל תרופות. מה שאני בא להגיד בשורה התחתונה, בן אדם צריך קודם כל לעשות שלום עם עצמו, בלי שאתה עושה שלום עם עצמך. לא, אבל בתור אחד שכאילו רואה את המהות של שני הדברים. אם היה לאנשים, אוקיי. אוקיי, ואם זה היה תלוי בי, נגיד, איך הייתי גורם לעשות ביניהם שלום, נניח, הייתי פרסם או לא עוזר להם להם, את מה שאנחנו עושים פה, עושים עם האוכלוסיות. לא, אבל המהות היא שונה. הנה, התחלנו, אתה בטוח בזה. אני אומר לך מה המהות, שאלת אותי. כולם בסוף רוצים את אותו דבר, כולם בני אדם שנאחזים בכל מיני רעיונות, והרעיונות נוגדים אחד את השני. אם היית עושה שיעורי מודעות לחמאס וליהודים ולאלה ולאלה ולאלה, אומרים, מה זה משנה? מה אתה רוצה? רוצה לגור פה? בוא תגור פה. מה הבעיה? רוצה שאני אגור שם? אני אגור שם. מה אתה רוצה? הם בכלל לא מתווכחים על זה, זה לא משנה, זה לא מעניין בכלל. אולי הם מתווכחים על זה כמו שמשחקים כדורגל, אבל זה לא היה מעבר, הרבה מעבר לזה. כמו טום וג'רי שרבים, אבל הם תמיד מצילים אחד לשני. כאילו, זה לא באמת, אבל פה הם נאחזים, מחויב לי שהוא ככה וככה. הבעיה היא, במלחמה זה בגלל המחויבים, שכל אחד אומר מחויב לשם. מה, אין הפך? אתה לא רואה את ההפך? זה עניין של גישה, זה עניין של צורת חשיבה. לא, אבל אם המהות, כאילו זה לא בדיוק המהות, אבל אם אחד השלבים זה, אתה יודע, אמונה באלוהים, אבל שהיא, אתה יודע, חזקה ובלתי ניתנת לערעור. זה מחויב. אז אתה צריך להיכנס פה, לשנות אותך באמונה באלוהים, שזה מה שהוא כאילו... או לשנות, או להקצין אותך. זה גם כן טריק, אפשרות אחת לגרום לו מה הבעיה שלך שהוא לא מאמין באלוהים. לא, הוא מאמין באלוהים, ולכן הוא רוצה זכות השינוי. הוא מאמין שהוא צריך להאמין. אבל אם הוא מאמין באלוהים, אז הוא צריך להאמין שזה שהוא לא פה זה גם אלוהים. נכון או לא? אם אתה מאמין באלוהים, אז עד הסוף. גם זה שאומרים לך לא תקבל זכות השינוי, גם זה מאלוהים. אבל זה לא קשור, זה לא באמת האמת. הוא לא רוצה זכות השינוי כי הוא מאמין באלוהים, זה לא באמת האמת. תקשיב. זה כמו לשאול איך אפשר לעשות שלום בין אש למים. כמו לשאול איך אפשר לעשות שלום בין שמן למים. איך עושים? לוקחים את שניהם, הופכים אותם לצורה בסיסית יותר. אם תיקח את השמן למים, תפרק אותם בתהליך כלשהו לאטומים שלהם הבסיסיים יותר, אז אתה יכול לערבב אותם בצורה שיהיו יותר מאוחדים. אמת או לא אמת? כן, אבל יש פה אטומים ש... כל שני הפכים. שכמעט בלתי אפשרי לפרק. בלתי אפשרי, אתה לא יודע איך לפרק. אתה תמיד מדבר במוחלטות, בלתי אפשרי לפרק. מי החליט שבלתי אפשרי? אם אין לך כוח בשניים, זה אומר שבלתי אפשרי לפרק. שים פטיש יותר גדול, אתה מפרק אותו, מה הבעיה? ככל שאתה, אתה אישי, תפרק יותר תהליכים בתורך, ודברים שאתה בטוח בהם, כמו שהוא בטוח שיש אלוהים, ככה אתה בטוח שיהיה, נכון? נכון? יפה, אז שניכם מאמינים, הוא מאמין שיש, אתה מאמין שאין. אתה בטוח שאין? מה יש לי בטוח? אין. אני אומר לו, אתה בטוח שיש? אבל מה יש לי בטוח? יש. נכון? אותו דבר, הצד השני. אתה רוצה לדעת איך לשכנע אותו? תבדוק מה קורה אצלך. מה האמת שיש או שאין? שאין הבדל בין יש לי אין. מה זה אומר? לך תדע. אבל אני בא להגיד שבעיקרון, אם אתה תפרק את האמונה שלך עד הסוף, אתה תדע גם לפרק את האמונה שלך עד הסוף. ברמת הנוסחה הפשוטה. קונפליקט נוצר מהתנגשות של שתי צורות,